קיבלתי סכום של כסף, האם כדאי לי לקנות במכה S&P? קיבלתי סכום של כסף, האם כדאי לי לחלק לדולר קוסט אבריג'? האם בכלל עדיף דולר קוסט אבריג'? או לקנות הכל במכה? האם בכלל כדאי לקנות את ה-S&P בשיא כל הזמנים? ובשביל זה, לראשונה בישראל, לראשונה בשפה העברית, אנחנו עושים ניסוי. אחד נגד 141. מה זה אחד נגד 141? איך זה קשור ל-S&P? והאם יהיה לנו סוף סוף תשובות לשאלות האלה? מוכנים לזה? אחד נגד ה-141, קדימה, יוצאים לדרך. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות ולמי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני בערוץ הפיננסי הגדול ביותר בישראל כל מה שתראו כמובן דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי אם אתם חושבים שאנחנו רק עושים פה אחד נגד 141 אתם טועים יש לנו פה עוד הרבה מאוד דברים שקשורים בשוק ההון, בחדשות, ב-NVIDIA, ב ובכלל, אם אתם חדשים בשוק ההון, פשוט תקפצו לפלייליסט שנקרא אקדמיה. שם אתם יכולים לקבל קורס בשוק ההון בחינם. בחינם, בלי לשלם לאנשים כאלה ואנשים כאלה, וחינם. ואם אתם רוצים להבין יותר טוב על ה-SNP, יש לכם פלייליסט על ה-SNP. רוצים להבין יותר טוב ב-AI, נראה לי שהרבה מנהלי בתי השקעות כדאי שייכנסו וילמדו על AI, אתם מוזמנים ל-AI. כל מה שאני מבקש בתמורה, בבקשה. תלחצו על כפתור הסאבסקרייב, תעבירו את הפעמון להכל, ככה תוכלו לקבל עדכונים שוטפים. ואם כבר אתם פה בפנים ורואים וצופים, צופים אדוקים, אתם יותר ממוזמנים כמובן להצטרף לקהילה המדהימה שלנו, אתם בוחרים את המסלול בלינק שמופיע בתיאור, בוחרים בהתאם למסלול שמתאים לכם, בסיסי, מורחב, מתקדם, ומשם אתם נחשפים לאושר, באלף ובעין של כל מה שקורה. בקהילה, מרעיונות, דרך חדשות, דרך שיחות, דרך לפעמים להתבאס על רורינג קיטי והשטויות שהוא עושה. 12 אחוז. 12 אחוז זה מה שעשה ה-SNP 500 מאז תחילת השנה. נדייק? 12.85. ה-SPY עלה מתחילת השנה ב-12.85 אחוז. זה פעם, או לא זה פעם, 25 פעמים שונות, ה sp 500 עשה All-Time High במהלך השנה, 25 פעמים. עוד פעם ועוד, פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואז כמובן, ובצדק, נשאלת השאלה שהיא מאוד נפוצה, לקחתי את אחת מבין מאות ואלפי השאלות שאני מקבל מכם. היי מיכה, תודה על התוכן, שאלה לי אליך. האם צריך לחכות שה-SNP ירד בשביל להיכנס אליו? או שבגלל שהוא תמיד עולה, בסופו של דבר זמן הכניסה לא משנה. אז תראו, לא מתכוון לייעץ לאף אחד להיכנס או לא להיכנס, זה כבר החלטה שלכם, אני רוצה לספק לכם את המידע, ושתדעו את כל הנתונים כדי שתוכלו לקבל החלטה. ההתלבטות הכי גדולה שקיימת, היא בעצם, או בעצם שתי ההתלבטויות הכי גדולות שקיימות, האם אנחנו ב-all time high, שווה לנו לקנות את ה-SNP, ראינו שהוא עלה רק במהלך השנה 25 פעמים, אז כנראה... התשובה לזה היא שזה לא באמת משנה, כי אולטיים היי מייצר עוד אולטיים היי, מייצר עוד אולטיים היי. לפחות זה מה שהיה בהיסטוריה, זה לא אומר שזה מה שיהיה בעתיד. יכול להיות שלעולם המדד לא יעלה יותר. אבל בוא נניח שזה לא המצב. שאלה שנייה שהיא מסקרנת תמיד, זה מה קורה אם קיבלתי סכום כסף. השתחררה לי תוכנית חיסכון, קיבלתי בונוס שנתי, לא יודע מה. ואני מתלבט בין השקעה, דולר קוסט אברידג' כל חודש, ללאמפסם. מה זה לאמפסם? במכה. באתר ונגארד, אחד מכמובן גופי ההשקעות הגדולים בעולם שהמציא בעצם את כל הרעיון מאחורי ה-SNP, יש מאמר שנכתב ב-21 לאפריל 2023, בדק ומצא, האם עדיף לאמפסם או קוסט אבריג' מה שאנחנו קוראים לו דולר קוסט אבריג' הוא בדק ומצא, שימו לב את הנתונים הבאים, לאמפסם, קנייה חד פעמית, מביא תוצאות טובות יותר מאשר דולר קוסט אבריג' ב-68% מהמקרים. לכאורה יש לנו רוב, רק מה הבעיה? ש-32% מהמקרים זה לא יקרה. זאת אומרת שאם בסרטון הזה יצפו כבוא נאמר 20 אלף צפיות, 32% מכם יכול להיות שזה לא היה רעיון טוב. דרך אגב, אם עושים קוסט אברידג' לעומת להחזיק קאש, זה כבר 69 מהמקרים. ואם אנחנו משווים, סליחה, את לאמפסם מול קאש, 70 מהמקרים עדיף פשוט להשקיע. זאת אומרת, להשקיע תמיד עדיף, אם עדיף דולר קוסט או לאמפסם, זה כבר נהיה סיפור יותר מסובך. לא ניתן לדעת, אין חד משמעיות. ולכן אנחנו יוצאים למסע. המסע החדש הולך להיקרא אחד, כנגד 141. ניסוי, ניסוי אמיתי, שאני הולך לשים כסף אמיתי שלי כדי להריץ אותו. מה הניסוי הזה אומר, ובעקבותיו, לפחות לאורך תקופת הניסוי, שעוד שנייה נדבר עליה, יהיה לנו תשובה חד משמעית, מה היה עדיף לעשות. ביום שני, מה יהיה התאריך, אני אגיד לכם בדיוק, לדעתי העשירי, בואו נבדוק, כן. העשירי ליוני, אני מתכוון לעשות שתי פעולות שונות. פעולה אחת יחסית פשוטה, אני הולך לקנות S&P במכה, לעד, מעכשיו עד סוף השנה, עוד שנייה נראה את המספרים. פעולה שנייה, אני הולך לבדוק, או יותר נכון כבר בדקתי, כמה ימים נותרו, כמה ימי מסחר, נותרו עד סוף השנה, שימו לב, 141 ימי מסחר עד סוף השנה, ואני הולך כל יום לקנות בחמישה דולר. במקום ללכת לארומה, לשתות קפה ומאפה, נגיד, ו... היה פה אבל סגרו, נגיד ויש ארומה, או גרג, או רולדין, איזה בית קפה שאתם צורכים את הקפאין שלכם ואת הבצקים, את המאפה? את אותו חמישה דולר, סדר גודל של 16 שקלים, 17 שקלים, משהו כזה, כל יום אני הולך לקנות S&P. לא אני, המערכת תעשה את זה אוטומטית. עוד שנייה תראו איך. חלופה, פעם אחת קונים את הכל במכה. 705 אלף דולר, 705 אלף, 705 דולר, הלוואי 705 אלף דולר במכה, 705 דולר אני קונה במכה. פעם אחת, מול 141 קניות שונות. עכשיו תבואו ותגידו, אבל בישראל אין לנו את היכולת לעשות את זה, זה לא אותו דבר, יש לנו עמלות קנייה ופה ושם. בואו נראה בכלל אם כדאי, יכול להיות שלא כדאי. יכול להיות שאפשר פעם אחת, יכול להיות גם שפלטפורמות המסחר, עכשיו אחרי שיראו את הניסוי הזה, יאפשרו לעשות את זה גם. לא יודע, בואו נתחיל. אז בואו נעבור על הניסוי ובעצם איך אני הולך לעשות את זה. אז האפשרות הראשונה, מה שנקרא, אחד, אחד זה לא אני, אחד זה קנייה אחת, אני קונה מעכשיו, במקום לקנות 141 פעמים כפול חמישה דולר, אני קונה פעם אחת ב-705 דולר SPY או VU, זה לא באמת משנה. האפשרות השנייה, אני הולך לקחת 141, זה הולך לקרות במשך 141 ימי מסחר שונים, שבעצם אני אלחץ על פעולה שנקראת recurring investment, הפקדה או השקעה חודשית קבועה, שבה אני הולך כל יום, every market day, כל יום שהשוק פעיל, אני עומד לקנות בחמישה דולר. כמה זה יקנה בחמישה? כמה שיקנה, יקנה. מה התוצאה של הניסוי הזאת ייתן? קודם כל, אנחנו נעקוב אחרי הניסוי. כל שבוע, כל חודש, נראה את המספרים, נגלה כמה דברים. קודם כל, האם הייתה תשואה עודפת לקנייה חד משמעית או לא? תשובה לשאלה אחת. תשובה לשאלה השנייה, האם כדאי לקנות יחסית קרוב ל all Time HIGH? בזמן, נכון לזמן הקלטת סרטון זה, בואו נעלה את ה-SPY. נכון לזמן הקלטת סרטון זה, ה-S&P 500 ב all Time HIGH. דרך אגב, היום הוא עשה עוד אולטיים היי, זאת אומרת שיש 26 פעמים שהוא באולטיים היי, אוקיי? הוא לא יסגור אולטיים היי, אבל הוא היה באולטיים היי. אני קונה את ה-SNP ביום שני כנראה באולטיים היי. זאת אומרת, אנחנו גם נענה לשאלה, האם קנייה באולטיים היי היא כדאית. דרך אגב, המכה, מי שיקנה את הקנייה שלה פעם אחת, תקנה את הכל באולטיים היי. הקנייה שלה חמישה דולר כל יום, תקנה בהתאם למה שיהיה, יכולת שיהיו ימים זולים יותר, כי אם זה האולטיים היי האולטימטיבי ולעולם לא נעבור אותו, יהיו רק זולים יותר, ואולי יהיו גם ימים גבוהים יותר. ואז אני מאוד מאוד מקווה שזה יביא אותנו לנקודה שבניסוי אחד נגד 141, דהיינו קנייה אחת מול 141 קניות, יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, אנחנו נוכל לענות לשאלה אחת שאומרת האם כדאי להיכנס בשיא, ולשאלות האחרות שאומרות האם כדאי לקנות בדולר קוסט, או בלאמפסם, או במכה. עכשיו כמובן הניסוי, אני לא יודע מה היו התוצאות שלו. אנחנו יודעים שיש 68% סיכוי לכאן, זה אומר שיש 32% סיכוי לשם, לכו תדעו. אני כן יודע שהניסוי שם אותנו אולי בסיטואציה הכי... מורכבת שהייתה, גם אולטיים היי, וגם קנייה יומית, לא שבועית ולא חודשית. עכשיו, אם אתם רוצים לעשות את אותו ניסוי, גם אצלכם, לא התכוונתי לזה, גם אצלכם, בואו אני אציע לכם אפשרות. האפשרות לעשות את זה אצלכם, כיוון שקנייה יומית זה, אני לא חושב שיש את זה כמעט באף פלטפורמה, אם יש סבבה, אם לא, תעזבו, תעשו אחת לשבוע. תעשו אחת לחודש. זה לא באמת משנה. ברוב הפלטפורמות אפשר אה, לעשות את זה באחת לח... לשבוע לדעתי, או אחת לחודש. אבל אם הבעיה זה עמלות, צריך למצוא פלטפורמה זולה בלי עמלות. יש גם S&P שהוא זול יותר במחיר, ואפשר וכולי, וכל הדברים האלה. זאת אומרת, אתם יכולים גם לעשות את הניסוי הזה. למה אני עושה אותו עם כסף אמיתי? כי כשאנחנו שמים באקסל, זה תמיד האקסל. איך אומרים? האקסל סופג הכל. בואו נשים את זה. כסף אמיתי. בואו נראה מה יביא תשואה גבוהה יותר. למה רק חמישה דולר? הרי מה, יכולתי גם לשים עשרה דולר. אבל אם אני רוצה כל יום לעשות מנהג קבוע, במקום ללכת ולשתות קפה בבית הקפה, אני לא מנסה לפגוע בכם בתי קפה איכרים, תפיסתית, במקום ללכת לשתות קפה, שתכלס אני יכול גם להכין בעבודה או בבית, לא באמת צריך את הקפה, אני אקח את הכסף הזה וישקיע אותו? בואו נראה מה יצא. כמה כסף זה במכה? אם אני עושה LAMP SEM, זה 705 דולר. בואו נראה בכמה אחוז אנחנו נעלה או נרד. בואו נראה אם כדאי להשקיע בשוק ההון. בואו נראה, כי אולי עדיף פשוט לקנות קפה ומאפה. אחד נגד 141, אנחנו יוצאים לדרך, אני מבטיח להציג לכם, להראות לכם, לדבר איתכם, כי בסוף אנחנו חייבים לעצמנו תשובה פעם אחת. כדאי או לא כדאי, במכה, בדולר קוסט, והאם קונים ב-all time high. מה אתם אומרים? אם אתם הולכים לעשות את אותו ניסוי כמוני, תרשמו לי פה בתגובות, מעניין לראות אם נעשה כמה אנשים. אתם יודעים מה? תנסו. לא ייעוץ פיננסי. אבל מה יכול להיות? מקסימום השקענו ב-S&P 500. אני ביום שני מתחיל, אני נעדכן אתכם בלייב פתיחה, בעצם, אני מקווה מאוד שבלייב פתיחה הוא יוכל לקנות לי. כן? אז בלייב פתיחה של יום שני. יאללה, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. אני הייתי מלחמה אמריקה. יאללה, ביי.